כדי שלא יפונו יישובים. כולל לשפוך דם? אנחנו ננקוט בכל האמצעים שלא יפנו. כולל לשפוך דם? ננקוט בכל האמצעים כדי שלא יפנו את חברון. האם במקרה שיפנו את חברון או שאר ישע, אתה וחבריך תרימו נשק נגד חיילי צה"ל? אני חושב שאם יפנו את יישובים של יהודה, שומרון ועזה, יישפך דם. שפך דם. זאת אומרת, אתה גם לא תציית לחוק. יישפך דם. יש חוק יהודי, יש דבר שנקרא חוק יהודי, והוא מעל הכל. והחוק היהודי אומר שיהודה, ששומרון, שעזה, זה ארץ ישראל, זה חלקי ארץ ישראל, ולא ייתכן שממשלה שמאלנית, אוקיי, תמר, תודה.